נתחיל בתודה על ההזמנה. גם אני חסקי, יושב מאוד לקרוא תודו. ופרופסור חזי מרגלית כותב, כשהוא מודה לילדיו, הוא כותב כמה עמוקה ומרגש את ההורות. ואני רוצה להגיד לכם קודם כל שמאוד מאוד מרגש לקרוא את הספר הזה, שאנחנו חוץ למה שרוצים. אבל אני רוצה להגיד שכעורך הדין, זה מאוד מאוד מרגש אותי לייצג בתיקים האלה שעוסקים בנושא של הורות, וכשדיברנו, או כשדיברה קודם כבוד השופטת על, על הצורך בחקיקה שיפוטית, או על כך שאין בעצם חוקים ושאנשים באים עם ציפייה, אז מבחינתי הם קודם כל באים לא בשביל לקבל רכוש, לא בשביל לקבל כסף, הם באים עם הדבר הכי משמעותי בעולם, וזה התמצית של הכל, הם רוצים להיות הורים. ואני חושבת שאני, רגע לפני שאני אדבר על הורות מן המוות, אני אומר ש... אני קודם כל אומר עוד משהו על חזי. חזי הוא לא רק אדם שמתרגש מכל מה שקורה במשפט הישראלי מבחינת הורות, הוא גם אדם שאפרופו מעמיק וזה אין סוף פעמים הוא התקשר אליי ואמר לי, תגידי, יש משהו חדש, יש איזה משהו חדש שיצא בתחום הזה, כי באמת התחום הזה קשה לדעת, כי דברים לא מתפרסמים וכך הלאה, והוא באמת עקב בצורה מאוד מאוד עמוקה, והספר הזה הוא באמת מאוד מאוד עמוק, והוא אולי הספר, לא אולי, אלא בטוח, הספר הראשון שעושה כך בהורות, ובאמת על זה יישר כוח. אני רוצה לומר שאני מאוד, היה לי את הכבוד והעונג לייצג בתיק של צו הורות הפסיקתי הראשון, בבג"ץ מוות, שזה הבג"ץ שבעצם בהרכב של שבעה שופטים, בפעם הראשונה בעצם בית המשפט העליון המציא יש מאין את הכלי הזה של צו הורות פסיקתי, ואני גם זוכרת כמה היה מרגש לראות את תעודת הלידה הזו של אבא-אבא. כשיש כבר ילד בעולם שמתעורר כל בוקר והולך לישון כל לילה עם שני אבות, וזה המצב, ועכשיו בעצם המשפט צריך ללכת בעקבות הרפואה ולמצוא לזה איזשהו פתרון. ואגב, אני מאלה ש... אני לא יודעת אם זה יקרה יום אחד, אבל אני מאלה שחושבים ששוויון אמיתי בהורות יקרה רק כשהמשפט בישראל יסכים לראות הורה לא גנטי והורה גנטי כהורים שווים לכל דבר בעניין. אני אישית, אנחנו היינו ילדים הרעים בבג"ץ מוות. היו שם שני תיקים שהורדו יחדיו, ואנחנו רצינו שלא יבדקו בכלל מההורה הגנטי, וכשהתעקשו איתנו על הדבר הזה, אז ניסינו שלפחות זה יהיה במעטפה סגורה ואיש לא ידע. ואחד הדברים שהמדינה אמרה כנגדנו זה שאין בו אפליה, משום שבכל התיקים תמיד צריך שיהיה קשר גנטי לאחד. אבל כשאומרים את המילה, את המשפט הזה, אז לא לוקחים לחשבון שבמשפחות להט"ביות לפחות יש שוני אינהרנטי שהוא תמיד שם, כי תמיד יהיה הורה אחד לא גנטי. ולכן לפחות במשפחות להט"ביות זה אף פעם לא יאפשר שוויון מלא לשני ההורים. בכל מקרה בג"ץ 566/11, זה בג"ץ מוות, הוא בעצם התחיל את כל העניין הזה. אבל מה שרציתי לדבר עליו בזמן הקצר זה על פרק השביעי בספר בעצם של פרופסור חזי מרגלית, ששם הוא מדבר על הולדה לאחר המוות. עכשיו המחוקק טרם הסדיר את העניין הזה, ושוב גם כמענה למה שאת אמרת, המחוקק בדיני המשפחה הוא קצת רדום, זאת אומרת, בהרבה מאוד מהנושאים, כן, יש לנו ידועים בציבור, כולנו מכירים אותם ואין חוק ידועים בציבור, כן, יש לנו אנשים שחתמו באופן אזרחי ואין לנו את האפשרות בישראל, יש מצבים שבהם צריך למצוא לזה פתרון, וזה כנראה אחד מהם, כל מי שחווה אי פעם מוות יודע עד כמה החוויה הזו כל כך קרובה לצורף ולרצון בעצם להולדה. ואין חוק במדינת ישראל שמסביר את זה, יש תקנות בריאות העם שמדברות בעיקר, מתרכזות בעיקר בזרע מן המת, ואני דווקא רוצה לדבר על ביצית מן המת, שזה נושא שקצת פחות מדובר בספר של חזי. הזכיר קודם כבוד השופט ויצמן, פסק דין שניתן לאחרונה של כבוד השופטת ציפי כהן אביטן, שאני גם, היה לי הכבוד לייצג בו. זה פסק דין שניתן עכשיו ביוני, למי שמתעניין במראה מקום, זה תמ"ש 15949, מקף 11, מקף 22. המקרה הוא מקרה מאוד מאוד מרגש, בחורה שגילו לה סרטן בגיל 28, ובאותו גיל ממש היא גם נפטרה. הסרטן היה סרטן מהסוג שאמור, הייתה אמורה להבריא, זאת אומרת כך אמרו כל הרופאים, והיא לא שאבו גופה בציות, משום שהיא לא חשבה שהיא בהכרח, לקרוא לדבר כזה, אבל במסגרת אחד הניתוחים נשרו מגופה שתי ביציות בשלות. ובשלב שהיא הייתה לפני כניסה לניתוח מאוד משמעותי, שכנראה הרגישה שמשהו לא טוב אולי יקרה, היא אמרה לאוזניו של הפרופסור שטיפל בה,
שאם יקרה לה משהו, היא רוצה שיפרו את הביציות האלה, ושמי שיפרו אותם זה בן זוגה, לא היו נשואים, אבל היו ידועים בציבור, ויביא ילדים מהעולם. ובזכות אותו תציר שהבאנו מהפרופסור, שבעצם שכנענו את בית המשפט, וגם את המדינה אגב, שזו אותה ראייה בכתב, בהתאם לתקנה 10ד, לתקנות בריאות העם, בעצם קיבלנו את האישור הזה לבצע, או לנסות לפחות, להשתמש בביצית מן המתה. במקרה הזה, מי שאגב חבר יחד זה בן הזוג וההורים, שיחד הגישו את התביעה הזו. שוב, ברמה האישית, אני זוכרת שהגיע אליי אותו בחור, בחור מאוד צעיר, ואמרתי לו, תשמע, לי כמשפטנית זה מרתק לדבר בתיק הזה, אבל למה לך? שאלתי אותו, למה אתה צריך את זה? כל החיים לפניך. והוא אמר לי, זה נכון, אני צעיר, אני בטוח שיום אחד אני אתחתן ויהיו לי ילדים אחרים, אבל אהבה כמו עם נירית, אני אומרת, כי זה פורסם גם, לא תהיה לי לעולם. ועם האמירה הזאת, אני יצאתי לדרך איתו ועם ההורים, ודיברנו גם על עקרון השוויון, משום שיש הרבה מאוד, זאת אומרת, גם אין הסדרה חקיקתית, אבל יש הרבה מאוד אפליה לרעת שימוש בביציות, שזה מאוד לא מוסדר, וכליך שזה מוסדר, אגב, משום מה, בכל מה שקשור לשימוש בביציות, נדרשת, למשל, הסכמה בכתב, זאת אומרת, ראייה בכתב. פה שוב טיפ, כשאני נותנת הרצאות פרקטיות, אז באמת, כמו שאמרה קודם רומי, לכתוב צוואות, זאת אומרת, אם יש בכלל, אם יש מחשבה כזאת בכלל, אז לכתוב, להשאיר בעצם צוואה שאומרת שזה מה שאנשים רוצים. אגב, לפני מספר ימים ניתן בג"ץ, ששם אתגרו בעצם בבג"ץ את ההבדל הזה, את האפליה הזו בין שימוש בביצית מן המתה לבין שימוש בזרע מן המת, וביום 16 ביולי, ממש עכשיו, ניתן פסק דין של השופטים עמית גרוסקופ, שבעצם הורו לבית המשפט למשפחה לדון במקרה ולאפשר להוכיח את רצון המנוחה ללא דרישת הכתב. זאת אומרת, כדי להשוות במצבים בין זרע מן המת לבין מצבים של ביצית מן המתה. שוב, נושא מרתק, אני איש ברמה... מה? מה עם יזכור ויפוי כוח? גם אפשרות, אבל שוב, מאחר שזה אחרי המוות, אז ייפוי כוח מתמשך נכנס לתוקף כשמישהו הוא בין לבין. אז זה גם יכול להיות כמובן... זה לא תשובה רלוונטית, כי מה שחשוב זה ראייה בכתב. ייפוי כוח שלא הופעל, הוא עדיין ראייה בכתב, זה ראייתי וזה ראייה בכתב, לכן זה אמור לספק. בכל מקרה נראה לי יותר רלוונטי לעשות את זה בצוואה, כי זה משהו שנשאר אחרי. אבל שימו לב גם להבדל, אחת הסיבות שכמעט שאין תיקים אגב של ביצית מן המתה, שתי סיבות בעיניי. סיבה אחת היא רפואית, כי בניגוד לזרע, ש24 שעות אחרי המוות בעצם רצים ושואבים ויכולים, אז ביצית זה רק אם השאירו אותה מראש. זאת אומרת, שוב, במקרה הזה שזה נשאר. ושוב, גם אני כאילו באיזושהי עמדה שאולי, לא יודעת, היא רגשית, אולי לא נכונה, אבל אני גם, באיזשהו אופן, אני הרבה חושבת שנשים אולי טיפה פחות עסוקות בלהשאיר דור אחרי, וקצת יותר בלהיות אמהות, אבל יכול להיות שזה רק משהו אישי שלי, אבל יש הרבה פחות טיפול כאלה בכל מקרה. אבל בבית חולים נשאר בתופס, זה ספציפית לזה, אין לביצית, זה אחד הדברים שהעלו עכשיו בבג"ץ, זה שצריכים להשוות את הטפסים, הטפסים מדברים רק על זה, כי יש המון התעסקות, אנחנו במדינה של צבא, אנחנו במדינה שחושבת תמיד על זרע, על חיילים שמתים וכך הלאה, ויש פחות התעסקות בדבר הזה. אני אזכיר רק במאמר מרתק שכתב פרופסור צבי טריגר, שנקרא מותו של זה הוא חייו, של זה הולדה לאחר המוות, ששם הוא מעלה הרבה מאוד שאלות, גם פילוסופיות, גם אתיות. הוא מדבר בעצם על כך שיש מדינות שהן מאוד מתירניות בהקשרים האלה, ומדינות שהן פחות, גרמניה, שוודיה, איטליה, צרפת, קנדה, כולן אוסרות על הולדה לאחר המוות. ויש מדינות כמו אנגליה, בלגיה, אוסטרליה וחלק מארצות הברית שכן מאפשרת את זה. ישראל, אנחנו כרגיל קצת בין לבין, אנחנו קצת לא בטוחים מה אנחנו חושבים בעצם גם על הסוגיה הזאת. שוב, נושאים מרתקים, נושאים שהם בעצם נושאים מאוד עתידיים, ואני אסיים בכך שאני אומר שאני מאלה שחושבים בטח ובטח בבוקר כמו הבוקר הזה, שבו אני חושבת שאנחנו לא יודעים לאן החקיקה בהקשרים של דיני משפחה התפתחו בהקשרים האלה. אני חושבת שהחשיבות של בתי המשפט בעצם היא קריטית. בית משפט ממש סולל את הדרך בכל מה שקשור, רואים את זה הרבה בספר של חזי, עד כמה החקיקה השיפוטית הזאת היא קריטית, היא חשובה, היא אגב ראויה ונכונה.
משום שיש יש את יש בעצם את המצבים האלה, יש את הרפואה המתפתחת, וזה נמצא כאן וזה קיים, ולכן צריך לתת פתרון ומזור לאנשים שמגיעים בעצם, וכל עוד שהוא המחוקק שותק בהקשר הזה, אז אני חושבת שבכל מה שקשור לתאים המשפחתיים, דווקא באלה שהם לא מסורתיים, אז הפתרון יכול וצריך להגיע מבתי המשפט, דווקא מבתי המשפט למשפחה, ששם התחילה הפיוט המאוד גדולה קורית, ושוב, המלצה חומה לקרוא ספר, ספר נפלא, המשפחה שהוא מצוטט בהרבה מאוד מזמרות. תודה רבה. תודה רבה.